אנחנו לומדים מתוך הספר זוהר לעם, הקדמת ספר הזוהר, מאמר תורה ותפילה. אנחנו נמצאים בפסקה 182, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, kav.co.il, שם תוכלו גם למצוא את הספר וגם לשלוח אלינו שאלות. שאלות נבהרות בנושאים המדוברים בשיעור תשאלנה כאן. זוהר לעם, הקדמת ספר הזוהר, מאמר תורה ותפילה. אנחנו נמצאים בפסקה 182, בדיבור המתהיל ועל כן נבהן. כרגיל, בקריאת הזוהר, מה אנחנו צריכים? להיות במצב שהבורא רוצה מאיתנו. עד כמה שאנחנו נמשכים לאותו מצב שהוא רוצה שאנחנו נהיה, בהתאם לזה נקבל ממנו עזרה. איך שזה קורה עם הילדים שלנו? אם הילד משתדל ומשתדל לכיוון הטוב, שזה רצוי בעיניי, אז אנחנו בשמחה עוזרים לו, תומכים בו, משתדלים לעשות הכל, כן? שהוא גם כן יראה שאנחנו עוזרים, שאנחנו בעד. כך, מתחתון נלמד עליון, אותו דבר, אם אנחנו משתדלים להגיע למצב שרצוי בעיני השם, בעיני כוח השפעה והאהבה הכללית, שאנחנו משתדלים להגיע לאותו מצב, אז בעצם לזה אנחנו נזכה לתמיכה ממנו. כנגד התערות דלתתה, התערות מלמטה, יבוא התערות דלאלה, עזרה מלמעלה. התערות דלתתה הזאת היא נקראת תפילה, וההתערות דלאלה, מלמעלה שמקבלים עזרה, היא נקראת תורה. ואנחנו נמצאים במאמר שנקרא תורה ותפילה. למה לא תפילה ותורה? כן? כי האמת שאין תחתון מתעורר אלה שמעוררים אותו מלמעלה. אז התורה היא קודם, אחר כך תפילה שלנו, ושוב באה תורה, רק תורה הראשונה זה המאור הכללי, ותורה שמגיעה על ידי התפילה שלנו זה כבר המאור מחזיר למוטף. נלמד כל הדברים האלה, אבל נשתדל לחשוב על הצורה שבורא רוצה לראות אותנו. כך. בבקשה. הקדמת ספר הזוהר, מאמר תורה ותפילה, פסקה 182, דיבור המתהיל ועל כן נבחן. ועל כן נבחן בזה שהתקדם למסור אליו פיקדון של נפשו. כי הקדים למסור נפשו בידו של הקדוש ברוך הוא, לקיים מצוותיו בכל השלמות, עד למסירות נפש. ועל כן, כשישן ורוחו מסתלק, אינו תואם עוד בזה אחד משישים ממיטה, שהוא כוח של סם, אלא רק מסירות נפש בדרך מצווה. כי כבר אין כוח מיטה שולט עליו, באשר שהכניס אותו לכוח מסירות נפש של מצווה. וכשעושה כן, שוב אין ממשלת הלילה יכולה לפגום אותו, ולהפסיקו מנועם עבודת השם. כי אצלו כבר הערב והבוקר יום אחד, ואין הלילה אלא חלק מהיום ממש. ועל כן, מיד הוא ניצל מכל חוליים רעים, ומכל הרוחות הרעות שאינן שולטות עליו. כי הלילה שלו כבר יצא מרשות הסדרה אחרה, שהרי לא יצויר לו עוד שום דבר חוצץ בינו ובין השכינה הקדושה. ואין עוד כוחות הסדרה אחרה והדין שולטים עליו. נו, ברור, כן? איך אנחנו הופכים את הלילה ליום, שאין יום ואין לילה, אלה כך זה מתראה בתוך הרצונות שלנו המקולקלים שמעלים בנו חסרונות הנוספים שהגיע הזמן לתקן אותם, ואז אנחנו מרגישים בהם, אנחנו מרגישים חושך לילה. זאת אומרת, לילה זה חוסר איחוד, חוסר גילוי הבורא, כוח השפעה שלא שורה בכל הכלים שלי.
כלים שלי זה נקרא מציאות. כן? והכלים האלה, יש בהם מה שממלא את המציאות. אם המציאות, שזה הכלים שלי, כל העולם זה כלי שלי. כן? זה ככה אני מרגיש בתוכי. כולם, דומם, צומח, חיים, מדבר, כולם, הם נמצאים בתוכי. כן? ואז, כשהכלי הזה מתמלא עם כוח אחד, אהבה והשפעה הדדית שממלא ועושה את הכל למשהו אחד, אין גדול, אין קטן, אין רחוק, אין קרוב, הכל אחד. כן? כי אהבה היא מכסה את הכל, על כל פשעים, הכל הבדלים, מכסה אהבה. אז זה נקרא שאני מגלה את הבורא והוא ממלא אותי, אני מתאחד עמו וכן הלאה. ואם לא, איך לא? נגיד, יש בי עוד כל מיני רצונות מקולקלים שאני עדיין לא הרגשתי אותם, אף פעם לא ראיתי, לא הכרתי, ופתאום מתחילים לעלות. ואז יש לי בלגן, אני חושב, פתאום רע על כל מיני חברים, על הקבוצה, על המורה, על הבורא, אני רואה כל... נזרק לכל הכיוונים. ובוודאי שעד שאני לא עולה לדרגה הסופית, עד גמר התיקון, כל פעם התגלו אצלי באובי, באביות, יותר ויותר ויותר שכבות, יותר ויותר גרועות, אביות יותר גדולה. ואני, אם זה יגלה את עצמי, שנמצא בצורה... מאוד רחוקה מרוחניות, או בכלל שאני אפילו לא ימודע שאני הייתי ברוחניות, שאני הצעתי ממנו, עד כדי כך השכבות הגדולות של אביות המקולקלת שמתגלות, הן יכולות להוציא אותי לגמרי מהרגשה וההכרה הקודמת. אנחנו מכירים את זה על עצמנו. ואז בהם אני מרגיש לילה. כן? לילה זה נקרא כוח הפירוד. זה לא שנעשה לחושך בצורה רגשית, שאני כבר לא יודע מה לעשות, בשביל מה לחיות, הכל שטויות, או שאני נזרק למצב שאני לא יכול לעשות כלום, ואני מודע לזה, או שאני מזלזל ברוחניות וקבוצה וכל מה שקשור לזה, ואני מודע לזה, או שאני אפילו יוצא מזה שאני מודע, כבר אני נמצא באיזשהו מצב של העולם הזה, ולא אכפת לי כלום, בהמה, זאת אומרת, נעלמת ממני דרגת האדם אפילו, של העולם הזה, כן? ואני יוצא לדרגת הבהמה, וחוד פחות ופחות עד שאני נשקף, כן? נמצא ממש על הקרשים, לא יכול לזוז, וככה, למיתים חופשיים. אז זה כל הכוחות האלה שהם מפרידים אותי מדביקות בבורא וכוח אחד, השולט הממלא את כל המציאות בתכונת ההשפעה והאהבה, הכוח הפירוט הוא נקרא לילה. אין. זהו. איפה אנחנו קראנו על מלאך שנקרא לילה? לילה שמו שמביא את הטיפה. זאת אומרת, מצד שני, דווקא הלילה הזה הוא מלאך שהוא מביא את הטיפה שממנה מתפתח אדם. ככל פעם, כל יום אדם חדש. שמעתי צדיק תת, רשע וצדיק לא כאמר. נו. פסקה 183. ובבוקר, כשהוא קם ממיטתו, הוא צריך לברך לאדונו, ולהיכנס לביתו, ולהשתהוות לפני היכלו ביראה גדולה. זאת אומרת, בבוקר, כשמתעורר, יש לו רוח, לא מתעורר מהשינה הזאת הבהמית, אלא מגיע לו רוח חדש מתוך התקללות, מתוך לימוד, מתוך סדנה, מתוך זה שנכלל מאחרים, אין לו אפשרות לקבל כוחות הרוחניים, אלא רק דרך הסביבה, ששם זה
אם הוא מתעמק בה, אם הוא משתדל להתקלל בהם, אז הוא מוציא מה שיש שם. ויכול להיות שקבוצה קטנה ומתחילה ואין בה כלום. זאת אומרת, מה זה אין בה כלום? החברים אלו שבונים את הקבוצה, הם בעצמם לא מגלים שום דבר. זה לא חשוב. אם אדם יודע איך להיכנס פנימה ולמצוא את ההתקללות שביניהם, הוא מוצא. לפי איזה דוגמה? רבי יוסי. בסדר גמור. הלאה. ואחר כך יתפלל תפילתו. ויקח עצה מהאבות הקדושים, כמו שכתוב, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, אשתהווה אל היכל קודשך ביראתך. זה סדר הפעולות שאדם עושה אחרי שמקבל רוח ומתעורר. בבקשה עוד פעם. ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, אשתהווה אל היכל קודשך ביראתך. נלמד אותם אחר כך. פירוש. כל הסדר. ואני ברוב חסדך הוא לברך לאדונו על החסד שעשה עמו. אבוא ביתך. זה גם, כך תפילות גם כן מחוברות, אם אנחנו קראנו. אתמול דיברנו על תפילה גם כן, כן? זה סדר התפילה כך. חיברו לנו אנשי כנסת הגדולה. זה הקבוצה הגדולה של מקובלים האחרונים שהיו בזמני כבר לפני חורבן הבית השני. יבוא ביתך ולהיכנס לביתו. אשתהווה אל היכל קודשך הוא להשתהוות לפני היכלו. ביראתך הוא ביראה גדולה. ואחר כך יתפלל תפילתו. על כן נאמר שיקח עצה מהאבות הקדושים. זאת אומרת, אי אפשר להתפלל אלה אחרי ההכנות האלה, מה שהוא אמר. כי התפילה שאנו מתפללים היא תיקון השכינה הקדושה, להמשיך לשפע, למלאה מכל חסרונותיה. שכינה הקדושה זה כל הרצונות שלנו שמתחברים ביניהם כך שהופכים להיות למשהו שנקרא שכינה, ששם כל אחד מאבד את האישיות שלו ובונה משהו המשותף. כי על כן כל הבקשות הן בלשון רבים, כמו וחוננו מאיתך דעה, השיבנו אבינו לתורתך. כי התפילה היא בעד כלל ישראל, שכל שיש בשכינה הקדושה יש בכלל ישראל, והחסר בה חסר בכלל ישראל. וכל זאת יש הבדל בין שכינה וכלל ישראל. כלל ישראל זה מה שאנחנו בונים, והשכינה זה מה שהבורא מסיים מהמאמצים שלנו. כן. ונמצא, כשאנו מתפללים בעד כלל ישראל, אנו מתפללים לצורך השכינה הקדושה, כי היינו הך. ונמצא שקודם התפילה אנו צריכים להסתכל בהסרונות שבשכינה, כדי שנדע מה שצריך לתקן בה ולמלאה. עד כמה שצריכים עוד להתקלל בינינו. אמנם כל הדורות של כלל ישראל כלולים בשכינה הקדושה. זה מה שרבש אומר שהמקובלים הראשונים עשו בשבילנו תיקונים, ואנחנו לא צריכים אז להתקלל עם איך קוראים לזה? סיגופים גופניים. כן, כי כל המאמצים של כל הדורות הם נכללים באותה שכינה בלכות דאצילות, ואנחנו זוכים לכן היום לתקן כבר את הכלל השבירה, זאת אומרת, כבר לדרגת המשיח. ואלו התיקונים שקיבלה מהדורות שקדמו לנו, אין אנו צריכים עוד לתקן בה,
אלא שאנו צריכים להשלים עליהם. לתקן מה שנשאר חסר בה אחר תיקונם. אחר תיקונם של הדורות הקודמים. והנה האבות הקדושים הם הכולל של כלל ישראל. כי הם ג' השורשים של כל 60 ריבו נשמות ישראל, מכל דור ודור עד לגמר התיקון. וכל ההמשכות וההשפעות שכלל ישראל ממשיכים ומקבלים בכל הדורות, מקובלים תהילה אל האבות הקדושים, ומהם מגיע השפע אל כלל ישראל שבאותו הדור שהמשיכו השפע. נו, לזה לפי הפרצוף, חבת חגת נאי, כן? האבות זה חבת, 2000 ראשונים, 2000 שניים זה הבנים, ואנחנו כבר ישראל ב-2000 האחרונים. בסדר? כי כן הסדר הרוחני, ששום ענף אינו יכול לקבל כלום, אלא רק דרך שורשו. זאת אומרת, מי שהיה לפניו בכל הסדר הזה, היררכיה הזאת, עץ חיים, כן? הראשון זה אדם הראשון, ואחר כך כל ה-20 דורות ממנו עד אברהם, ודרך אברהם, משה, ככה כל הנביאים, כולם עד הרשב"י, וכן הלאה לארי, לבעל סולם, רבש, וכך וכך אלינו. והסדר הזה הוא לא משתנה, כי הוא כבר, כך הוא קיים, כך נשמות היו חייבות לצאת זו מזו. ולכן אנחנו תמיד מקבלים דרך כל האלו שלפנינו. ועיקר ההערה נשאר בשורש, ורק חלק ממנו נמשך לענף. ולפיכך נמצא שכל התיקונים שכבר נתקנו בשכינה הקדושה, הם עומדים וקיימים בנשמות אבותינו הקדושים. ולכן האדם אינו צריך להיכנס לבית הכנסת, אלא אם התייעץ מתחילה באברהם, יצחק ויעקב. זאת אומרת, אנחנו עושים כאן עבודה קטנה. אבל זה כמו במגבר, שבכניסה, באינפוט למגבר, יש סיגנל קטן. אבל יש שם התנגדות גדולה, מי שיודע במגבר. באמפליפייר היה הדבר החשוב זה ההתנגדות גדולה. זאת אומרת שאני לא נכנס לתוך המערכת, אלא רק ההשפעה שלי נכנסת שם, שהיא לא משנה את המערכת עצמה, אלא מעוררת אותה להגברה בלבד. כן? נו, אני לא יודע איך זה נקרא בעברית. לא, לא, לא. התנגדות בכניסה. עקבת בכניסה. עבדנו יחד ואני לא זוכר. אימפדנס אני מבין, אבל זה לא... טוב, אז בקיצור, לכן מה אני רוצה להגיד? זה דומה למערכת... נו, אני מצטער שאין לי... ממקצוע, אז אני יכול לתת כאלה דוגמאות. אז גם כן אותו דבר, יש לנו התנגדות גדולה, ואנחנו מכניסים סיגנל קטן מאוד למגבר, וודאי שכל השינויים גדולים הם במגבר עצמו, והתוצאה שלו היא בין סוף. ואנחנו כאן למטה מקבלים רק תגובה קטנה מאוד. וככה זה, לכן הוא אומר שכל התוצאות הטובות, היפות, הן מתגלות שם אצל אבותינו הקדושים, זאת אומרת בדרגות העליונות, אבל בגמר התיקון רק אנחנו זוכים להתקללות הכללית. וככה זה שבאים אחרינו. גם הם פחות ופחות ופחות, בהתנגדות יותר ויותר ויותר גדולה. זו המערכת. אבל יחד עם זה, הפעולות הקטנות שלנו, השפעות הקטנות שלנו בהתנגדות הגדולה שאנחנו מכניסים למערכת,
הם מזמינים במערכת התפעלות גדולה. האבות הגדולים שהמקילים האלו הם מתמלאים בשפע רב מהעבודה הקטנה שלנו כאן. כי אנחנו לא לוקחים בחשבון, אנחנו לא מבינים, אנחנו לא לוקחים בחשבון את ההתנגדות של כניסה, זה לא יודע, זה ממש עצומה, וגם כן אותו המגבר שהוא כל העולמות, שמגיע עד 60 ריבו. לכן הוא אומר כך, כי כן הסדר הרוחני ששום ענף אינו יכול לקבל כלום, אלא רק דרך שורשו, ועיקר העירה נשאר בשורשם, בשורש, ורק חלק ממנו נמשך לענף. ולפיכך נמצא שכל התיקונים שכבר תוקנו בשכינה הקדושה, הם עומדים וקיימים בנשמות אבותינו הקדושים. שם כל האוסף של כל העבודה שלנו היא שם נמצאת. ואנחנו, אם היינו מקבלים, לא היינו מחזיקים, היינו מתגאים, היינו כבר, זה היה מקלקל אותנו. מה שאנחנו מקבלים, אנחנו מקבלים בצורה מדויקת מאוד, מה שטוב כדי לעשות שלב הבא נכון. שלא נתקלקל, שלא נתגאה, שלא פתאום נתחיל ליהנות לעצמם וכן הלאה. אלה קצת ומה שצריך. אחר כך נזכה ללמוד מאותה מערכת אולי איך לעשות פעולות נכונות בחינוך. בבקשה. ולכן האדם אינו צריך להיכנס לבית הכנסת אלא אם התייעץ מתחילה באברהם, יצחק ויעקב. כי כל תפילתנו היא רק להשלים מה שחסר עוד בשכינה אחר התיקונים שכבר נעשו בה עד עתה. לכן צריכים מקודם לדעת ולהמשיך בשכינה הקדושה את כל התיקונים שכבר תיקנו בה, ואז נדע מה שצריך עוד להוסיף עליהם. ישנה כאן תמיד שאלה בדרך כלל לאדם, מה ההבדל בין מלכות דאצילות או מלכות דאינסוף? מלכות דגמר התיקון, מלכות דשית אלפי שנין וכן הלאה. כן, שנקראת שכינה וכו'. אין שום הבדל. זה אותו דבר. התקללות הנשמות שבפועל הן עומדות כאחת מול אחת, זה בעצם אותו נברא הרוחני שעליו אנחנו מדברים. ולכן השכינה או מלכות דאינסוף, זה מלכות דאצילות, זה אותו דבר. ברגע שאנחנו מדברים על החיבור, תיקון, זה אחד. כן. על כן, אין לאדם להיכנס לבית הכנסת מטרם ששאל העצה באבות הקדושים. כי צריכים להתייעץ באבות הקדושים לדעת מה שצריך עוד לתקן. וזה ייתכן רק אחר המשכתנו בשכינה הקדושה, כל מה שהאבות הקדושים כבר תקנו בה. ואז נראה מה שעוד חסר בה. כי הם תקנו התפילה, שהיא השכינה הקדושה. שתיקון אברהם נקרא שחרית, תיקון של יצחק מנהה, ותיקון של יעקב ערבית. וכיוון שכן, אנו צריכים מקודם להמשיך כל שיעור התיקון שכבר תיקנו הם בתפילה. ואז נדע מה שיש עוד להתפלל ולתקן מה שהסר בה. שאלות? בדרך כלל יש כאן שאלה, מה זה אבות הקדושים? מה עם המערכות האלה שאנחנו מעמידים אותם ממטה למעלה? תשמעו, אם זה ממטה למעלה, אז אנחנו עושים 10 ספירות דור חוזר.
אם זה עשר ספירות דור חוזר, אז חבד למטה, אחר כך חגת יותר למעלה, ואחר כך נהי עוד יותר למעלה. איך אנחנו מסדרים את זה עם עשר ספירות דור ישר? אז אנחנו צריכים גם כן להיות כאבות הקדושים משלנו, ואחר כך בנים, ואחר כך ישראל. התבלבלתם? כן, נכון, זה טוב. תחשבו קצת. ככה, אני זורק איזה גרעין, ואחר כך זה. כן, צביקה. מה זאת אומרת לפני שנכנס לבית כנסת? אני מתייעץ עם אברהם, יצחק ויעקב. אתה התפללת פעם בחיים, נראה הרבה, לי. הרבה, הרבה התפללת. הרבה פעמים. את גם כן קיבלת עניית התפילה? סליחה? לא ציפית לזה. אני מבין. כי לימדו אותך בגרס עדי ינקות. זה להגיד, צריך להגיד וזהו. אני מבין. אני שמתי לב, לפעמים אנשים באמת ככה. אני אומר, מתי אתה מנשק תפילין? הוא אומר, אני לא יודע, תכף. ואהבת את אדוני שמע ישראל, כן? ואז הוא נזכר שבמילים האלה הוא עושה ככה. אתה מבין? גם תפילין יד, תפילין שרוש. על ידיך תפת ביניך וכן. ככה לא יודע. זאת אומרת, הרגל הוא הרגל, מה לעשות? אז השאלה שלך? מה, שפה שנכנסים בכנסת, איך אני מתייעץ עם אברהם יצחק יעקב? אם אני לא מסדר את עצמי לפי הגימל קווים, אני לא מכוון גם להעלות את התפילה שלי, וגם לסדר שאני אקבל את התגובה. אברהם יצחק יעקב זה נקרא גימל קווים. שאני חייב את זה לסדר, זה נקרא שאני נמצא לפני העמוד. תראה, יש שליח ציבור שעומד לפני העמוד. אז זה לא שעמוד שמשיש שם שעושים, אלא עמוד זה קו האמצעי. צריכים לסדר את עצמם. אחרי זה אין מה, אם לא זה אין מה לעשות. לא משפיעים, לא נמצאים באותו תדר, לאותו כיוון. באותה עטיפה שאפשר להשפיע משהו על מערכת. נעבור לחלק הבא. נעבור לחלק הבא של השיעור.